עוד הרינו מקליטים. יפה. טוב, אז אנחנו מתחילים. היום זוהי פגישת הזום הממוספרת מספר 109, 21 ביוני 2021, של הפגישות שלנו תחת הכותרת Learn Yiddish and Yiddish Literature by Zoom. אני יודע שביוטיוב עוד לא הצלחנו להכניס and Yiddish Literature, אבל כולנו יודעים שאנחנו לומדים גם יידיש וגם ספרות יידיש. לפני שאנחנו ממשיכים לקרוא את הפרודיה של דר טונקלר, מסה תיאטר, אני רוצה לשתף אתכם בכמה התפתחויות שלמעשה צמחו מתוך הפגישות שלנו. והכוונה היא ל-AYL, אני לא זוכר, כנראה משהו כן סיפרתי לכם, AYL, Animated Yiddish Literature, אותו פרויקט חלום שלי להצליח ולתרגם טקסטים ספרותיים ביידיש, מהספרות הקלאסית ביידיש, לסרטים מצוירים. עכשיו, קרו שני דברים שכמעט קרו בלי שהתכוונתי. דבר ראשון שקרה, שאתמול, על זה כנראה לא סיפרתי לכם אף פעם שום דבר, לאחר 5-6 שנים, באו אליי 5 מוסקטרים, אנשי עשיית סרטים מקצועיים, עשו אינבזיה של הבית שלי, והתנפלו על חדר עבודתי שאני יושב עכשיו פה, ואמרו, פה אנחנו נראיין אותך ונצלם צילומים סופיים על סרט שקשור לקצטניק. נדמה לי שעל זה לא סיפרתי אף פעם. הזכרת את זה. הזכרתי, אבל לא בפרטים. לפני 4-5 שנים הגיע אליי אסף לפיד, שהוא בוגר בית ספר סם שפיגל בירושלים לסרטים, אם אני לא טועה, וכיום הוא מרצה שם בבית הספר סם שפיגל לקולנוע, ולפני 4-5 שנים הוא אמר לי, אני רוצה לעשות סרט על קצטניק. כאשר שמעתי את זה לפני 5 שנים, מיד צץ בזיכרוני ניסיון מר שהיה לי במשך 25 השנים האחרונות עם 6 אנשים, כל אחד בנפרד, שבא אליי ואמר, אני עושה סרט על קצטניק. 5 ניסיונות, ואנשים עבדו על זה וטרחו, ולא יצא מזה שום דבר. אז כאשר אסף לפיד אמר לי, הוא היה השישי, אני רוצה לעשות סרט על קצטניק, אני עשיתי מה שהאמריקאים עושים, אומרים, suspension of disbelief. אני שכחתי שאני סקפטי, ואמרתי, יאללה, מה אתה רוצה לעשות? אז הוא אמר, אני אבוא אליך עם מקליטה, ונשאל אותך שאלות, ונקליט אותך. זה לפני כ5 שנים, 4-5 שנים. כשהוא בא אליי, הוא בא מוכן. הוא קרא כל מה שאני כתבתי על קצטניק. הוא פגש אנשים רלוונטיים שהכירו את קצטניק. הייתה לי הרגשה
שהוא הרבה יותר מוכן מכל אלה משנים קודמות. ועברו 4-5 שנים, ואני מקבל ממנו כל פעם ידיעות שהוא מתקדם ומשיג תקציבים. רבותיי, לעשות סרט בימינו, סרט מקצועי, זה לא דבר זול, אולי פחות יקר מסרטים מצוירים, אבל זה כרוך בהמון גיוס כספים ובמערכת שלמה של מאורגנת. עובדה, כשבאו אליי אתמול הם היו 5. אחד היה הפרודיוסר, זאת אומרת, איך אומרים בעברית, היזם, והיה המקליט, והיה הצלם, ואנשי התאורה, בסך הכל 5 אנשים. והם אמרו לי שהם באים, זה קבענו לאתמול, שהם באים אחרי 5-4 שנים של עבודה, לעשות צילומים סופיים בשביל הסרט. ועוד אמרו לי שהסרט כבר השיגו את כל התקציבים, והסרט על קסטית יוקרן ביום השואה בשנה הבאה. כשבאו, אני בתמימותי אמרתי להם, טוב יופי, נעשה את הפגישה והרעיון בסלון, שזה החדר הכי גדול והכי מרווח. אומר לי אסף לפיד, לא ולא, אנחנו נעשה את הרעיון עם הצילומים בחדר עבודתך, זה שאני יושב עכשיו פה ומדבר אליך. אמרתי, מה פתאום? החדר שלי בקושי יש לו 2 כיסאות, חדר העבודה, צפוף. איך תוכלו להיכנס כולכם ועדיף הסלון? אומר לי אסף לפיד, אתה לא מבין. אם אנחנו נצלם אותך בחדר העבודה הגדוש, המלא ספרים, כבר נתנו רושם שאנחנו מראיינים אדם שעובד. אמרתי, כן, אבל יש לי בלגן עצום בחדר, ואם תתחילו להזיז לי דברים, לי יש סדר בבלגן שלי. אם תזיזו דברים, אני אבוד. אז אל תזיזו שום דבר. אמרו בסדר, ואם נזיז, נחזיר הכל למקומו. בסיכום, אתמול פגשתי במשך 3 שעות אנשים מקצועיים, כל אחד בתחומו, ואף על פי ששינו פה ושם דברים והזיזו דברים, הבוקר כשחזרתי לחדר, הכל חזר כאילו אף אחד לא נגע בזה. עכשיו, כמה אנקדוטות שתבינו איך אנשים כאלה עובדים, אפילו אנקדוטות מצחיקות. אחרי 45 דקות שהתעסקו בסידורים לצורך הצילום, ואני מחכה בסלון, הם אומרים לי, אתה יכול לבוא. אני בא לחדר דרך הפרוזדור בבית שלי, דורך על חוטים בפרוזדור, מגיע לחדר עבודתי, והם אומרים לי, תראה, אנחנו הזזנו איזה ארונית, ואת הקורסה שלך, אתה לא תשב מול השולחן כמו שאני יושב עכשיו, אנחנו שמנו את הקורסה עם המושב בכיוון היציאה מן החדר. אמרתי, ואיפה אתם? הם אמרו, לא, אנחנו בפרוזדור. אנחנו מצלמים אותך בחדר מתוך הפרוזדור. טוב, אני מתיישב בקורסה, ומכיוון שהם שינו קצת את מיקומה, אני כבר חסר לי אוריינטציה, איפה אני? אז אני מתחיל לגשש מסביב, ואסף לפיד רואה את זה, ואני נוגע באיזה שולחן קטן שאף פעם לא היה אצלי בחדר. אז הוא שם לב, הוא אומר, כן,
השולחן הזה, שמנו אותו כדי להסתיר את החימום, שחימום לא נכנס טוב בסרט, ועל השולחן הקטן שמנו ספרים, לחדר עבודה, לא צריכים לראות את החימום. בסדר. אני נרגע, רוצה להתרווח על הכורסה, וכרגיל יש לי בכורסה זווית שאני יכול לעשות רקלינציה, להישען אחורה. אני מנסה, הגב לא זז. אני אומר, מה זה? אומרים, כן, אנחנו ביטלנו את הרקלינציה, מכיוון שהכורסה שלך, כשהיא זזה אחורה, היא חורקת, וזה מפריע לסאונד ולצילומים בסרט. בסדר. ואז אני רוצה להתרווח עוד יותר, אני כבר כמעט נרגע לגמרי, ואז אני רוצה לשים את הרגל שלי אחורה בכורסה, כי יש מקום שם, ואני לא יכול. אני נתקל באיזה מחסום, ויאיר לפיד רואה את זה, ורואה שהיד שלי יורדת למטה לראות מה קורה, ואני נוגע במשהו לא מזוהה. אז אסף לפיד אומר לי, כן, שמנו שקי חול שלא נותנים לכורסה לזוז גם קדימה, כי גם כשהיא זזה קדימה היא חורקת. בסיכום, הם הביאו אביזרים מכל הסוגים. ואז במשך יותר משעה, שעה וחצי, היה רעיון, אני מרוצה, אני מקווה שהם מרוצים. ואז אמר לי אסף לפיד לפני שבוע, דבר שממש היכה בי בתובנה שעליה לא חשבתי קודם. הוא אמר לי שני דברים, מי שעושה את הסרט. הוא אמר, אתה יודע, כשנכנסתי לפני כמה שנים לעשות סרט על קצטניק, לא פיללתי ולא ידעתי למה אני נכנס. הוא רצה להגיד, כן, 4-5 שנים הוא עבד מאוד קשה, והנושא מסובך. ואז הוא אמר לי עוד דבר, תדע לך, עוד סרט על קצטניק כבר לא יעשו. ואני הבנתי מה הוא מתכוון. הרי בעוד 10-20 שנה, במשך 25 שנה, 5 נכשלו. הוא אמנם יצליח, זה בטוח. אבל בעוד 10-20 שנה, כבר לא יהיה מי שהכיר את קצטניק, שהוא כן פגש, כבר לא יהיה אפילו מי שיהיה מוכן להיכנס להרפתקה ארוכת שנים כזאת. צריך בשביל זה מוטיבציה. בסיכום, אני מאוד מרוצה שהצלחנו סוף סוף להקים איזשהו, לא יודעים לקרוא לזה אנדרטה, אבל איזשהו חומר לימוד דרך סרט לעתיד על השואה. ואז ביקשתי אתמול מאסף לפיד שהוא ייתן לי לתת הצהרה מטעמי בסרט למשרד החינוך. והוא הסכים. וההצעה הזאת הייתה, אולי דיברנו על זה, אני כבר לא זוכר, איזה 3 ספרי חובה אני ממליץ למשרד החינוך, כן. ולכל קורא, מה? כן, אתה הזכרת את זה, כן. הסרט הוא מסתיים בחלק שלי ברעיון, בהמלצה כזאת עם הנמקה, כי אם זה הסרט האחרון, אז לפחות שתהיה איזושהי המלצה ממי שבמשך שנים קיבל משכורת כדי לקרוא את אלפי המאמרים וחלק מהספרים האלה. אז זה התפתחות אחת חיובית שרציתי לשתף אתכם, ואני כמובן, אני אמליץ ברגע שידע תאריך, כן,
הם עוד צריכים ללכת בעוד שבועיים, ב6 ביולי, הם הולכים לראיין את מוניק דהן, שכתבה, שמפעל דוב סדן מוציא את הספר שלה, שנקרא פסיידונים קצטניק והאחר, והם ראיינו המון אנשים. וכאשר הם יגידו לי מתי יקרינו את הסרט, אני מבטיח להודיע לכם בכל מקרה. זה יכול לקחת עוד כמה חודשים טובים, אבל זה יהיה, זה אני כבר בטוח. זו התפתחות אחת שרציתי לשתף אותה. ההתפתחות השנייה קשורה ל-AYL שסיפרתי לך, Animated Yiddish Literature. מכיוון שאני העליתי את זה לפני שבוע לאקדמיה אדו, אני הופתעתי מאוד לגלות שני דברים. א', אתם יודעים, באקדמיה אדו אני יכול לדעת איזה אחוז בעולם מכל אלה שצופים בדברים אחרים באקדמיה אדו, איזה אחוז של רייטינג יש לי בדברים שלי. בדרך כלל, האחוז הוא נגיד 5%, אם אני מבין מה זה, זה ש5% מאלה שצופים באקדמיה אדו מתעניינים במה שאני מעלה. לפעמים 4%, במקרים נדירים אבל ממושכים היה לי 3% של צפייה, פעם אחת היה לי 1%, שזה מראה שהדברים מעניינים קהל רחב בעולם. בחצי השנה האחרונה לא הייתה אינפורמציה על אחוז הצפייה. בשבועיים האחרונים זה התחיל ב5%, עלה ל4%, בשבוע האחרון 3% של רייטינג. וזה בעקבות AYL, כנראה. זאת אומרת, אני שמתי לב שהרעיון הזה לעשות סרטים מספרות קלאסית ביידיש, סרטים מצוירים, קורץ להרבה אנשים. ואני יודע את זה מכיוון שבאקדמיה אדו יש אפשרות לפתוח את המאמר הזה, העליתי את המאמר AYL שכתבתי באנגלית, אני הבטחתי לשלוח לכם, אבל לא שלחתי עוד. אז העליתי את זה לאקדמיה אדו, ויש אפשרות לפתוח את זה לקומנטר של כל אלה שאי פעם עלו לאתר שלי. והתחילו תגובות, לא תמיד מגיבים על דברים שאני פותח, ופה התחילו תגובות. זאת אומרת שאנשים התעניינו, אבל הם היו right for the wrong cause. למה? כי כולם נתפסו למה שכתבתי על הקושי ללמוד יידיש בזמן קצר, כן, על בסיס הזום שלנו, ולא התייחסו לרעיון עצמו של סרטים ציירים ביידיש. זו הייתה בשבילי אכזבה גדולה. אבל קרה עוד דבר, שאותה התעניינות הביאה גם להתכתבות ענפה עם כל מיני הצעות שקיבלתי, מי יכול לעשות סרטים מצוירים, אל מי כדאי להתקשר, מי האנימטורים שממליצים וכו' וכו'. ואני מקווה שתוך זמן כלשהו אני אוכל לגבש את הרעיון ולראות עם מי הולכים לעניין הזה.
טוב, זה בסיכום. וכמו שאני אומר, הכל, העסק הזה של AYL זה תוצאה ישירה של העבודה שלנו בזום, והטקסטים שאנחנו קוראים. עוד ידיעה שאותי משמחת מאוד, ואינני יודע אם אתם תראו בזה תועלת לעצמכם, אבל כדאי לדעת. סיפרתי לכם בזמנו שרייזה טורנר, שעבדה איתי פה בארץ שנתיים, והיא מתרגמת מעולה מיידיש ומעברית לאנגלית. היא לפני שנה, גם על פי עידודי וגם על פי ההתעניינות שלה, התחילה לעבוד על תרגום דר טונקלר לאנגלית. והנה היא כותבת לי אתמול, שהיא גמרה להכין קובץ של ההומורסקות של דר טונקלר מיידיש לאנגלית. אבל לא רק זאת, אלא שהיא פנתה עכשיו להוצאת ספרים אקדמית בארצות הברית, וביקשה תמיכה להוצאת הספר אצלם. ואז היא כותבת לי שההוצאה האקדמית הזאת מוכנה שהיא תגיש בקשה, אבל היא צריכה לתת 3 ממליצים את השמות. מכתבים יבואו אחר כך, אבל אז היא שואלת אם אני מוכן להיות אחד הממליצים. אז עניתי לה שכמובן. חוץ מזה שבזמנו דיברנו שיש אפשרות שהיא לקובץ שלה באנגלית, תכלין מבוא שלי על דר טונקלר בתרגום שלה לאנגלית. אז אני עניתי לה היום, יופי, ושברשימה שלי לסרטים מצוירים, יש גם דר משוגנר מלמד שאנחנו קראנו בזום, עם תרגום לאנגלית בשביל קובץ כזה. זהו. אנחנו עכשיו בדר טונקלר שוב, אבל בפרודיה מסה תיאטר. האם בלה אפשר להעלות את זה למסך? בלה, שומעים? כן, אני שומעת ואני העליתי. רואים? כן, אני רואה. כן, רק יאיר, אני צריכה שתגיד לי איפה אנחנו. I will tell you. אוקיי. Finish in the page 82. 82? אוקיי. In the till the end. מה, איזה שורה? It's the end of the 80, I don't know, Bella will explain which is the shura, but it's the end of the 82. אוקיי, מה הן שתי השורות האחרונות של 82, בלה? Wo שע, אוי, שלפר טרנה, מיין פוס, אוי שטילר, מוישה יוישה. מוישה יושה. אבל מה שאני רואה, אני רואה כאן משהו מוזר, שאחרי עמוד 82, נכון. מופיע עמוד 86. לא, אני אסביר. בלה, יש לי. זה קרה אצלנו, אני אסביר, אני יודע בדיוק. כאשר טובה שלחה, הרי שהיא שלחה מתוך הספר שלי, ובספר שלי יש מסה תיאטר בצד ימין ביידיש, ועמוד ממול הוא התרגום לעברית. זאת אומרת שכאשר יש לנו נגיד עמוד 82, העמוד הבא צריך להיות 84, אבל טובה כתבה לכם שהיא טעתה וצילמה את זה בסדר לא נכון. אז אם העמוד האחרון זה 82, צריך לחפש 84. כן, אז אני מגלגלת למעלה, כולם איתי? כן, יופי. ואני רואה את 84, כן. בדיוק.
אם 82 היה העמוד האחרון, ה-84, אבל בפעם שעברה אנחנו אמנם קראנו את הסוף של 82, אבל לא תרגמנו נדמה לי, ולא הסברנו. כן? לדעתי דווקא הסברנו. כן, כן, על הבלגן שבאולם הקולנוע. כן, כן, אני זוכר. שאלתי מישהו בלי שמתרגמים, ובלה אמרה, אם אני זוכר, שיש פה תיאור של מה שקורה באולם לפני שההצגה מתחילה. כן? כן. אז עכשיו, אבל אני לא זוכר שתרגמנו. אז עכשיו נעבור מילה מילה וננסה לראות במה הוא מתאר מה שקורה במילה או שתיים. אז שתי השורות האחרונות מילה מילה. אחרונות, ווביסטו, אוי, שלפרטרני. כן, ווביסטו. איפה אתה? מישהו אחד צועק, מישהו שלא רואה את לא יודעת, את אשתו, את בעלה. שבא איתו, כן, והוא מחפש בין האנשים, כן, זה מה שאנחנו משערים. כן. שזו, מה המילה הבאה? ואז מישהו מהסה אותו, הוא צועק לו אל תצעק, כן? או כן, משהו. שב בשקט, שווק שתיל. כן. אוי, שלפרטרנה. לא כתוב שלפרטרנה, אלא שלפטרנה. שלפטרנה, נכון. כן. מה זה יכול להיות שלפטרנה? במילון יכול להיות שלא תמצאו, כי זוהי שפת יום-יום של המון האנשים הדוברים יידיש, זוהי כנראה מילה דרוגטיבית, שאחד, הרי שלפן אמרנו זה לסחוב, אחד שהוא לא מהיר, אחד שעד שהוא זז, וכולם רוצים להסתדר באולם, ואז מישהו, כן, צועק על מישהו, נו כבר תזוז, אל תהיה שלפתן. מילה הבאה. מיינפוס. כן. אוי, שטילר, לא, מיינפוס. מיינפוס, הרגל שלי, אתה דורך לי על הרגל. נכון, יש קראוד, יש המון, ועד שהם מסתדרים קוראים כל מיני דברים. הדבר הבא. אוי, שטילר. אוי, שטילר. שטילר, שקט כבר. כן, הרי יש צעקות, אחד אומר שני אומר שטילר, הם רוצים לשבת כדי לראות את ההצגה. עוד מילות יש שם? מוישה, יושה. כן. או שזה מישהו מוסיף איזה כינוי גנאי, או שזה, לא יודעת. מישהו שמחפש מישהו. מוישה יושה, אולי. זאת אומרת, זה קהל לא מנומס, צועקים, מדברים, מחפשים אלה את אלה וכו'. האם בזה גמרנו 82? בזה נגמר 82, כן. אנה, מה את רוצה להגיד? כן, נכון, תודה. Schleppeter, Anne, is there somebody who is not seeing good? מה השאלה, אנה? The Schleppe in Polish or Warsaw, we call somebody who is blind. It's true? על איזה מילה את שואלת? שלפטרנה, היא אומרת שזה כבד ראייה או עיוור? אני לא יודע. זאת אומרת, אנה אומרת שבפולנית זה קשור. אני חושב, כמו שהסברתי קודם, שלפן זה לסחוב, ללכת לאט. שלפטרנה אחד שלא ממהר, כן, זה אני חושב. אם יש במילונים, אולי התרגום שלי לא נכון. אפשר לחפש במילון מילה כזאת? אני בודקת. כן, אנחנו נבדוק. יאיר, אם יש לך מילון, אולי גם אתה תחפש. ואנה, בפולנית יש מילה... כן, כן, אבל יש בפולנית יידיש. I will check. רגע, יש כאן משהו, שלפטרנה, אבל אני לא יודעת מה זה, זה משהו בהומור, רגע מאפין, מה זה? אני לא יודעת, טראמפ. אז מישהו שיש לו מילון אנגלית משהו, במורפיקס, או באחד המילונים, אפשר לחפש בתוך הגוגל. רגע אחד.
לא, שלפי זה בלינד מויז. לא, לא, אנה, המילה היא לא שלפה, המילה היא שלפטרנה. אנחנו לא לוקחים חלק ממילה ומסבירים אותה. המילה שלמה זה שלפטרנה. אם אין מילה כזאת בפולנית, אז אין. עוד רגע, יש לי מילון אנגלי-עברי, אני מנסה לראות. יאיר, אין לך מילון בצד כלשהו? אני הסתכלתי בגוגל, והוא אומר שלפטרנה זה שלפר טרנס. מה זה? טוב, גוגל זה לא בדיוק, נעזרים כשאפשר, אבל הוא לא מסביר לנו יותר. זה גוגל טרנסלייט. כן, אבל בגוגל טרנסלייט, מהי המילה באנגלית בלה? תכף אני אגיד איזו מילה שגם כן אני לא מכירה. רגע מאפין, אני אפילו לא יודעת אם אני קוראת את זה נכון, אבל רק שנייה אחת פשוט. רגע מאפין, אוקיי. עוד רגע, אני מחפשת. סמרטוט. נכון, אתה צודק, לבוש קרעים, לבוש סחבות, פוחח. בקיצור... מילה דרוגטיבית שלא מכבדים. מילת זלזול. בדיוק. אז בלה מתחילים עמוד 84. שנייה אחת, אני רושמת לעצמי. כן. שלפחות אני אלמד משהו, לא? כן, זה מה מהשלפר, כן? אמרנו, השלפר זה אחד שלא לבוש טוב. כן, אני יודע מה זה שלפר. בדיוק, אז השלפטרני, מה זה הטרני הזה, אינני יודע, אבל זה סיומת דרוגטיבית. יש ודאי עוד מילים שמסתיימים בטרני כדרוגציה, כמשהו שלילי, אני כרגע לא יכול להיזכר במשהו דומה. טוב, אז להמשיך? ממשיכים, עמוד 84, שזהו ההמשך של 82, וקוראים, בבקשה. אוקיי. Ich hab gespreist wie in a Schlacht, mein Rücken verazil gemacht, versemmetschkes daran und nies, und bändlich von gehackte Fisch, was haben bombardiert herum und mich gemacht schier verarmum. זהו. לאט לאט, שורה ראשונה. Ich hab gespreist wie in a Schlacht. כן. gespreist, שפרייזן צריך לחפש? נכון, לא צריך לחפש, אני אגיד ישר. אוקיי, תגיד. קפאתי, קיפאון? איך אתה אומר, יאיר? קפאתי. לא הבנתי. מהמילה קיפאון. קיפאון. לא, בכלל לא. שפרייזן זה לצעוד בצעדים גדולים. כן? שפרייזן זה לצעוד בצעדים גדולים במקום פתוח. דר טונקלר לא מפסיד שום ניואנס הומוריסטי. בתוך אולם תיאטרון, שפרייסט בנישט. לא צועדים בצעדים רחבים. הרי אולם תיאטרון זה דבר מוגבל, ויש עוד הרבה אנשים. אז דר טונקלר אומר, אני ככה מרגיש כאילו אני בא לאולם, ואני צועד בצעדים גדולים, כן, יחוב גשפרייסט, מה עוד בלה? wie in a Schlacht. תרגום. כמו בקרב. כמו בשדה קרב. כמו בשדה קרב. עכשיו, שפרייזן יכול להיות שדר טונקלר מתכוון, אם זה לצעוד בצעדים רחבים, אולי הוא התכוון כמו במצעד, או כמו בהתקדמות תקיפה ששום דבר לא יכול לעצור אותה, כמו בקרב, שדה קרב, השלחת. בשדה קרב אתה, איך אומר צה"ל, מסתער קדימה, אתה לא זוחל ולא מסתתר, כן? אוקיי. שורה שנייה.
Mein Rücken vererzähl gemacht. תרגום. הפכתי את הגב שלי למטרה. נכון. למה? מכיוון שאם הוא צעד צעדים מאוששים כמו במתקפה קדימה, כמו בשדה קרב, הרי שהוא חשף את אחוריו, את הגב שלו לאויב. ואז מיין רוקן פרציל גמח. הפכתי את גבי למטרה ליריות או להתקפה על ידי אובייקטים אחרים. שורה שלישית. פרסמצ'קס טרן וניס, מטרה בשביל גרעינים, גרעיני חמניה. סמצ'קס זה גרעינים. כן. אני לא יודע האם אתם במדינת ישראל ממשיכים ליהנות מפיצוח גרעינים, כן? כפי שנהוג, אני יודע, במזרח. אני זוכר שבארגנטינה היה לנו לא רחוק מהבית חנות של טורקים, אולי אפילו יהודים, שמכרו גרעינים, כן? ואתה לוקח הגרעינים השחורים, אתה בין השיניים לוחץ על השפיץ, וזה נשבר, ואתה עם הלשון לוקח את הגרעין בפנים, וזורק את הקליפה, וזה בילוי זמן. אנחנו כולנו בגיל המתאים. למה בגיל המתאים? האם אתם עושים את זה בארץ? עשינו את זה רבות, בשנים האחרונות כבר לא. אוקיי, אני עדיין נהנה מזה עוד מארגנטינה, והיה לי חבר בארגנטינה, רגע, אני רוצה, לא בארגנטינה, בירושלים, מהורים סוריים. הייתי בא אליו הביתה, קערה גדולה עם גרעינים כאלה שחורים, והבילוי זה לפצח גרעינים. תשמע, אני גדלתי במושב על יד עפולה. כן. ואני לא צריכה להגיד הרבה יותר מזה, נכון? זאת המקה של הגרעינים. כן, זה מעצמה גרעינית. אנה לא יודעת, אבל בעפולה היה מקום, אני אספר לך, היה מקום שקראו לו מגדן, מ"ג ד' נ', ושם הם היו קולים, הם היו הגרעינים, את יודעת, שהם אופים אותם, קולים אותם, וזה הגרעינים הכי טובים בארץ. אחר כך כבר התחילו לחכות אותם, לעשות בכל מיני מקומות בארץ, אבל קוראים לזה גרעיני עפולה. נכון. יפה. Masmichkes is from the violin. Sunflower seeds, Anna. Sunflower seeds. Sunflower seeds. Sunflower seeds. You know the black one that you... כן, נכון. קרלך, נו. ואת שמה אותם בתנור בחום גדול, ואז את קצת מטגנת אותם בחום, ואז הם very crunchy, ואת לוקחת גרעין אחד, between your teeth, את לוחצת על השפיץ, like this. ואת גרעין כן, נשמר, נכון. כל ילדים. כן, גם לא רק ילדים, גם גדולים. כן, נכון, אבל זה עכשיו, you don't have the good tools for doing, but when you are strong. זה נכון, אבל אם את עושה with your tools הקדמיים, כן? כן, אבל עכשיו you are afraid of the tools, but you eat everything. כן, אבל עכשיו פודר טונקלר מדבר על מה שעשו בניו יורק בתיאטרון. אז בואו נראה, האם הם היו כל כך מנומסים כמו אנשים אחרים, שכששוברים את הסמצ'קה, זורקים את הקליפה לתוך קערה, ולא על הרצפה. אז מה הוא אומר? ברגע, wenn ich שפרייז, כן? והנה השלחטפלד, למה השלחטפלד? כי יורים שם את הקליפות של הגרעינים מלמעלה, מהגליורקה, כן, ומלמטה, ואם אתה לא שם לב, הם יורים על הגף שלך את הקליפות של הגרעינים.
מה עוד יורים עליך, בלה? טרן, שבמילון אני רואה טרן זה דגים מיובשים. זה לא ידעתי. גם אני לא. דגים מיובשים שאוכלים. כנראה זה גם כן איזה סוג של חטיף כזה, שהיום מוכרים פופקורן, אז מכרו טרן. כנראה. על זה אני רוצה לספר בדידי הווה עובדה אנקדוטה. סיפרתי לכם פעם על צוגויה ססקי? לא. תלמידי מיפן שלמד אצלי 3 שנים רצופות באותו קורס של לשון יידיש, והייתי שואל אותו, אבל צוגויה, למה אתה בא שנה אחרי שנה לשמוע אותו קורס? אחרי כבר שמעת את הקורס הזה. הוא אומר לי, תמיד אפשר ללמוד משהו. נכון. צוגויה ססקי, כן, שהיום הוא צבי סדן, מרצה ללשון יידיש בבר אילן, כן? אז הוא היה מספר לי בשנות ה-90, שההורים שלו ביפן היו שולחים לו דגים מיובשים, שיהיה לו מה לאכול, וביחד עם החבילה של הדגים המיובשים, היו שולחים לו ולוטה, זאת אומרת כסף. אז הוא היה מספר לי... כן, כסף, ולוטה. שאת הדגים המיובשים הוא היה זורק לפח אשפה, ואת הוולוטה הוא היה מחליף. כי פה בארץ היה לו מה לאכול. אז טרן וניס. וניס, כן. ואגוזים. אגוזים, כן. זאת אומרת שבתיאטרון, מה שדרטונקלר מספר לנו, יש בלגן באולם לפני שמתחילה ההצגה, רעש, אנשים דוחפים זה את זה, מקללים זה את זה, אוכלים גרעינים בגליורקה וזורקים קליפות של כל דבר על אלה שלמטה. שורה הבאה. und von gehackte Fisch. אז עוד דברים יורים, כן? לא רק את הדגים המיובשים והגרעינים, אלא תתרגמי. ביינדלך, עצמות קטנות של דגים קצוצים. מה זה gehackte Fisch? איזו פוטרבה זאת? אני מתרגמת לפי gehackte Leber. נכון, כן, שזה כבד קצוץ, אז כאילו זה ה... כן, זה כנראה. כן. היו עם הקופיץ, אומרים בעברית, כן? שזה מין סכין עגולה עם ידית, שאתה לוקח דגים שכנראה בישלת, אבל את הדגים המלאים, כך אני משער, ואתה קוטש אותם עם הקופיץ, כן? וכשאתה אוכל את זה, אתה צריך לברור את העצמות שלא ייתקעו לך בגרון, ואתה זורק אותם. אז כמו הגרעינים וכמו הקליפות, גם את זה היו זורקים על אפילו לא זורק, אלא יורק. סליחה, אני לא מנוסה, כן, נכון. יורק, גם הגרעינים. As a herring or kind of the fish, the herring or the... We don't know what kind of fish, but it's cut to small pieces, and when you eat it, you have to spit out the bones. They spit out the bones. No, herring doesn't have. Herring does have bones. It might be herring, I don't know. Yes, but maybe because in the cutted pieces you have herring. Usually, the serve it's easy to eat the herring. In Warsaw, but also there was selling in the big one pieces. But in the cutted, if it's the cutted, should be or grill it or from the egg, like the herring, the egg, how you saying the exit, with the small fishes in the pieces. Only what I remember was always the herring. Okay, Anna, בסיכום, בוא היום בתיאטרון, או לא יודע איפה אוכלים פיצה, שם בוורשה, דרטונקלר מתאר לנו
מה אכלו ומה ירקו ומה... נכון. שורה הבאה, בלה. Was haben bombardiert ערום, מה שירו אותם מסביב, בומברדירט, כאילו הפציצו, הפגיזו עם כל הקליפות האלה וכל העצמות וכל איזה 5-6 סוגים של אמונישן, כן? בתיאטרון ביידיש. שורה הבאה. Und mich gemacht שיר פרעמום. והם הפכו אותי כמעט לבעל מום, כמעט כמובן שהוא אומר את זה בהומור, כי אלה לא דברים יכולים באמת. טוב, יאיר, בבקשה. Und lang bin ich herumgekrochen und hab getan mit Gwure streiten. Und meine Ellenbeugensknochen gelassen frei in fremde Seiten. Ich hab meinen Platz schon in der Hand, sehr bald. אוקיי, עכשיו אנחנו רק נבקש, עוד מעט יאיר יתרגם, אבל נבקש משליח הציבור שלנו, החזנית בלה, לקרוא את זה עוד פעם, ואז יאיר יתרגם. כן. בלה. את שומעת? כן, כן, נכון, אבל... היו לי שגיאות אנמות. כן, כן, סליחה, הייתי על מיוט כי השתעלתי, אז לא רציתי שתשמעו. אוקיי. היו לי שגיאות? רגע, אמרתי שניתן לחזנית שלי, שליח הציבור, בלה לקרוא, ואחר כך יאיר יתרגם. לקרוא עוד פעם. אוקיי. Und lang bin ich herumgekrochen und hab getan mit Gwure streiten und meine Ellenbeugensknochen gelassen frei in fremde Seiten. Ich hab mein Platz schon in der Hand. יופי. השורה הראשונה, בלה תחזרי על השורה ביידיש ויאיר יתרגם. Okay. Und lang bin ich herumgekrochen. יאיר. ואני הייתי מוקף, אבל מה זה אונלנג? רגע, לא, אל תתרגם את הסוף, קודם את ההתחלה. מה זה לנג? מה זה לונג באנגלית? זה ארוך. כן, לנג פה הכוונה היא זמן רב. אל תשכחו שדרטונקלר מתאר איך הוא מוצא לו דרך בתוך קהל והפצצות של כל מיני מינים דברי אוכל, הוא הרי עוד לא הגיע לכיסא שלו. לנג ביני הרומגקרוכן, זמן רב אני, מה זה הרומגקרוכן? יאיר. אני ניסיתי בכוח, הזדחלתי אולי. נכון, קריכן ראינו כבר זה לסחול. הרום קריכן זה לסחול מסביב, מכיוון שאם הוא היה רוצה, דרטונקלר, ללכת ישר לכיסא המיועד לו, הוא לא יכול, כי זה חסום על ידי אנשים שלא שומרים על סדר באולם. אז הוא צריך לזוז ימינה ושמאלה, ולחפש לו דרך לכיסא המיועד. לכן זה ערום מסביב, הוא זחל מסביב. בלה שורה שנייה. Und hab getan mein Gwure streiten. mit. לא. Und hab getan mit Gwure streiten. פה יאיר כשתתרגם, אתה צריך לקחת בחשבון שדרטונקלר משתמש בפועל עזר קצת מיושן ביידיש. עכשיו בוא תנסה את זה. את הזחילה הזאת, אני עשיתי את זה בגבורה ובמאבק. הפירוש הוא בכיוון, אבל יותר מדויק, השורה היא גטון מתגבורה שטרייט. מהו הפועל, יאיר? חוק גטון. גטון זה רק חלק מהפועל. מהו הפועל השלם? לא שומע? גטון. איך?
אולי ungetun? לא. לא מספיק. מי יכול לעזור? שטרייטן גטון? גטון שטרייטן. גטון שטרייטן, אוקיי. ויש גם לפני זה הופ. הופ גטון שטרייטן. אז למעשה הפועל המלא הוא הופ גטון שטרייטן. יש לנו פה בעצם פועל עזר הופ של זמן עבר, ופועל פריפרסטי של שתי מילים, טון שטרייטן. איך תתרגם יאיר טון שטרייטן? עשיתי מאבק. נכון, נאבקתי. נאבקתי. טון זה לעשות, שטרייטן נאבק, לעשות מאבק, נאבקתי. אז הוא נאבק מכיוון ששום דבר לא קל לו שם בדרך אל מושב שהוא צריך להתיישב בו. השורה הבאה בלה תקראי עוד פעם, ואז יאיר יתרגם. ומיינה אלנבויגנס קנוכן. זה המרפקים. רגע, זוהי שורה מלאה מה שקראת? כן. אוקיי. ומיינה אלנבויגנס קנוכן. יאיר. זה המרפקים שלי, השפיץ של המרפק. הקנוכן זה בדיוק העצם של המרפק, השפיץ של המרפק. אז מה קרה עם המרפקים שלו? שורה הבאה, בלה? גלוזן פריי, עם פרמט... לא. יאיר, השיטה היא שבלה קוראת שכולנו נשמע, ואתה תתרגם. כן. גלוזן פריי עם פרמדה זייטן. תרגום, יאיר. השארתי את זה חופשי בצדדים זרים. מה זה זייטן? זית זה צד, אבל ביידיש יש לזה עוד משמעות. צדדים של מה? אופקים אחרים, לברירות אחרות, לאופציות אחרות. לא. ביידיש זייטן, מי יכול להגיד? זה הצדדים של הגוף. נכון, זאת אומרת בעצמות של הקהל. והשורה אומרת, גלוזן, איך היא אומרת? גלוזן פריי פרמדה זייטן? כן. אני את האלנבויגנס, כן? אני גלוזן פריי, נתתי להם לחדור, זה אני מוסיף, בחופשיות, בעצמות של הצד של הקהל שהפריע לי להגיע לכיסא שלי. שורה הבאה, בלה. Und hab mein Platz schon in der Hand. תרגום, יאיר. יש לי כבר את המקום שלי בידיים שלי, זאת אומרת שסוף בסוף הגעתי למושב שלי. נכון, אז קיבלנו עכשיו בשורות האלה תיאור של הקרב שדר טונקלר היה צריך לנהל ואת השיטות שהוא השתמש בהן כדי להגיע מהכניסה של העולם עד לכיסא שלו בגלל התרבות הקלוקלת של באי התיאטרון ביידיש בניו יורק בין 1906 ל-1909. אנא, השורות הבאות. Nor mich begegnet hat a Wand. אנא, מה יש מתחת לאלף? אני לא רואה, דגש. דגש או פתח? פתח. בפתח, איך אומרים ביידיש? וונט. לא או, לא וונט, אלא וונט. וונט. jawohl. Oi wei, a Wand von Land und Rücken. Von Places hit und Achorayim verstellt hat mir zu sehen und gucken.
תמשיכי. פינצר is פינסטר. Finster is mir wie ich Metzrim. Ich habe gewöhnt sich mit Herz. Setzt sich Gewalt. Ihr macht mir schwarz. עד פה. עד פה. אותה שיטה. בלה קוראת עוד פעם את כל הטקסט הזה, אחר כך שורה ראשונה בלה, תרגום. כן. Normir begegnet tot Avant, oi wei, Avant von Land und Rucken, von Places, Hit und Achoraim, verstellt hat mir zu sehen und gucken, und finsters mir wie in Mitzrayim. Ich hab gebeten sich mit Herz, oi, setz sich, Gewalt, ihr macht mir schwarz. Okay. Nor mich begegnet Avant. נורמיר begegnet hat Avant. רגע, חסר כאן, אנחנו ממשיכים לקרוא? לא, עכשיו מתרגמים. שורה ראשונה, אולי בלה תקרא את השורה רגע, הראשונה. אנה, את קראת את השורה אסטייט פרמיר השוורצנח? השוורץ, רק שוורץ. את שוורץ, לא, בסדר. היא לא קראה את זה. בסדר, זו התורה אז הראשונה, כן. לא קראנו. אז בלה, אולי... נורמיך בגגנט הות אבנט. זהו, אז To the world. אנה מתרגמת. נורמיך בגגנט... Nor mich, you put me to the wall. נור, אבל... כן, מיך, אותי, כן. בגגנט. הפועל הוא הוט בגגנט. איך Hot bagel is to the wall. To push to the wall. לא, הוט בגגנט, נורמיך, אבל אותי הוט בגגנט פגש. כן? פגש אותי. פגש אותי. איך אומרים לפגוש באנגלית? I was met by a wall. I meet the wall. כן, so I a was... wall met me. מי, כן? אבל אותי פגש קיר. בלשורה שנייה, ואנה תתרגם. אוי ווי, Avant von Land und Rucken. Oi wei, the Kier from the land und Rücken. את לא חייבת לדעת, זה מילים שלא משתמשים כל יום. אויבי אבנט פון, פגש אותו קיר של מה? קיר שלא נותן לו לראות את הבמה, את מה שקורה בתיאטרון. עכשיו, ממה עשוי הקיר? לד. מה רוקן to be קודם אנחנו מתרגמים לנד, שזו המילה הראשונה. מישהו יודע מה זה? היפ, מותן. מותן. מה שקורה, שעוד מעט תבינו, דר טונקלר יושב על הכיסא שלו, אבל לפניו, בכיסא לפניו, אנשים עומדים. הם לא יודעים מה זה בתיאטרון, הם עומדים כדי לראות יותר טוב. ואז הוא שהוא יושב, הוא לא יכול לראות, כי פוגש אותו קיר של מותן, לנד, ורוקן, והגב של אנשים שעומדים. בלה, שורה הבאה. von places, hit und אחוריים. אנה. From the places. רגע, הקיר הזה בנוי מעוד כמה דברים. places. places.
אני מה לא זה? בעברית, מהפלצת זה כמו יש פה in the back of the head. כתפיים. לא, פלייצס זה, כן, אולי כתפיים, חמות. אולי גב. כן, כן? זה חמות, פה. החלק חמות. העליון של הגב. כן. פלייצס, מה עוד? hit und לא, אנה. את קראת מילה לפני אחוריים. כתוב היפ. פון היפ. מה זה היפ? פלייצס, hit. מה האותיות של המילה הזאת? היי יו פי? כן, היי יוד תף. תת. היי יוד תת? כן. זה לא ברור לי. היט? לא היפ, לא באות פי? לא. תת. מה שאני רואה במילון, לא, זה טעות. הוא שולח, היט הוא שולח זהות. נכון, הרבה כובעים, בסדר, הבנתי. אז הקיר הזה בנוי מכל מה שחוסם את הראייה של מישהו שיושב אחורה, שאלה שעומדים חוסמים. אז מה זה? זה גם הגב וגם ההיט, הכובעים. אנשים אפילו לא יודעים להוריד את הכובע בתיאטרון. הם כל כך לא מתורבתים שהם לא יושבים, הם עומדים על הכיסא כדי לראות יותר טוב, והכובעים שלהם מסתירים עוד יותר. הוט זה כובע, היט זה רבים של הוט? זה רבים של כובעים. כובעים, אחוריים. In the back. ישבן. לא, אחוריים זה רבים של תחת. ישבנים. הרי אנשים עומדים, אז מי שיושב מאחורה, כל מה שהוא רואה, זה החלק התחתון של אלה שעומדים, הוא לא יכול לראות את התיאטרון, מה קורה על הבמה. שורה הבאה. רגע, אני חשבתי שכובע אומרים היטלר. כובע קטן. רגע, קטן. אתה צודק, אפשר גם להגיד היטלן ואפשר גם להגיד היט. זה אני לא ידעתי. עכשיו, היטלן אומרת בלה והיא צודקת, זה כובעים יותר קטנים. ההוט זה כובע כזה צרמוניאלי, כן, תקני, כן, והיט זה הכובעים הרשמיים. ההיטל הופך להיטלן. זאת אומרת, כובע קטן היטל זה היטלן, אבל הוט הופך להיט. יאיר, הסברתי? כן, 100%. בעזרתה בלה, כי ברגע שהיא אמרה כובע קטן, אני תפסתי שהיטלן זה לא סתם עוד מילה להוט, אלא זה רבים של היטל, של כובע קטן. שורה הבאה, בלה. Verstellt hat mir zu sehen und gucken. אנא תרגום. כן. Verstellt hat mir zu sehen und gucken. Verstellt. איך מתרגמים verstellt? verstellt. לא חייבים, מישהו יכול לעזור. במילון אני רואה להסתיר. מוצג. פרשטל זה להסתיר. אז דר טונקלר אומר, קיר של כל הדברים האלה, שכל אלה שעומדים למעלה, על הכיסא, כן, והחלקים של גופם, הקיר הזה, פרשטלט הוטמיר, הסתיר לי, פרשטל זה, הרי שטל זה להעמיד, ופר להעמיד בפני מישהו, אם מעמידים קיר בפני מישהו, אז הוא לא רואה, אז הסתירו, כן, עוד פעם איך השורה, פרשטלט, צוזן ונקוקן. אז הסתיר, הקיר הזה, הסתיר צוזן, הסתיר לי מלראות, ונקוקן, ולהסתכל, לא יכול להיות לא להסתכל,
כי אנשים עמדו בשורה לפניי על הכיסא. זה הברברים האלה שהולכים לתיאטרון ביידיש, שדרטונקלר תיאר מה שקורה שם מיד. שורה הבאה. ונפינסטרס mir wie in מצרים. אנא תתרגמי. And the window is לא פנסטר, לא פנסטר, כתוב פינסטר. זה חושך, חושך. פינסטר is near, וחשוך לי, אני לא רואה כלום. חשוך לי. It's very dark for me. then פינסטר is near. מה עוד בשורה? is מצרים. It's like there was so dark like in Egypt. נכון, אומרים בעברית חושך מצרים. חושך מצרים. כן, וזה מתחרז עם אחוריים. Ciemności egipskie, we say ciemności egipskie, so dark, Egyptian dark. וזה מתחרז, כמו שבלה אומרת, עם אחוריים. עכשיו... Ich habe gebeten sich mit Herz. כן. אנה? רגע, אנה, מהו הפועל בשורה הזאת? גבנט זיך. גבטן זיך, לא, זיך זה הפלקסיבי, אבל יחוב גבטן. יחוב גבטן. עכשיו, הפועל, שם הפועל הוא בטן זיך. להתחנן, לבקש מאוד. The hearts, it's the... רגע, קודם הפועל. יחוב גבטן, אני התחננתי, I beg, ביקשתי מאוד מאוד. יחוב גבטן זיך mit hearts. From, with the heart. כן, זאת אומרת, דרטונקלר יושב, הוא לא רואה כלום כי אלה עומדים קדימה, או בהחזיר גבטן, אני התחננתי בפני אלה שעומדים לפניי, תשבו לכם, תנו לי לראות בתיאטרון, אי אפשר בתיאטרון לראות כשעומדים על הכיסא, צריך לשבת. שורה הבאה. אוי, זה זיך. רגע, Oi, setz dich, Gewalt, ihr macht mir schwarz. אוקיי, זה מה שדרטונקלר אומר לאנשים שעומדים. אוי, setz dich. Sit, please, let's sit, נכון. let's sit. ihr macht mir schwarz. Imperativ, כן. Gewalt ist Gewalt, ich mocht mir schwarz. Ihr macht mir, they make me black. No, you. You make me black. I don't see any. Please be seated. שורה הבאה. אני גמרתי פה. אז זהו, עכשיו... טוב, אז בלה תמשיכי כאן כמה שורות. אוקיי. כי עכשיו נשמע את התשובה, הרי דרטונקלר פונה לקהל שיושב שורה לפניו, שעומד שורה לפניו, הוא אומר, בבקשה תשבו. בואו נראה מה קורה. בלה. Es steht vor mir a schwarze Nacht, nur mich begegnet Spott und Schand, mein Tfile hat gehört die Wand. עד פה. Es steht vor mir, עומד לפניי לילה שחור, כן. שחור לי מול העיניים. נכון. nur mich begegnet Spott und Schand. אבל רק אני פגשתי שפוט... לא, mich begegnet, אותי תפוגש. שפוט ונשנד, אני יודעת שזה ביטוי, אבל אני לא זוכרת מהו. אוקיי, זה הביטוי שהיה בדוס לצטה וורט, לכן זה פרודיה על דוס לצטה וורט, בדוס לצטה וורט של ביאליק, כאשר ביאליק בא אל העם היהודי לדבר אליו,
אז מה פגש אותו? ניחות בגגן שפוט ושנד. אבל אותי פגש במקום הענות של העם, שפוט, לעג ושנד. בושה. ובושה, בושה. בושה, האשמה. כן, נכון, זה באמת היה לנו. כמו שאצל ביאליק, טונקלר שואל ממנו שורה כדי להצדיק את הפרודיה. שורה הבאה, בלה. Mein Tfile hat gehört die Wand. Die Wand במרכאות. את התפילה שלי שמע הקיר. ומה היה אצל דוסלץ תבואות? היה משהו? מי שמע את תפילתו? אני לא זוכר. גם אני לא. לא, איפה היה כתוב שקראנו mein Tfile hat gehört die Katz? הגיוני שזה היה אצל ביאליק, אבל אני לא זוכרת. מישהו יכול לאתר בנייר שלו, אחרי שהוא אומר, הוא ניח בגגן שפוט ושן, ניחות בגגן שפוט ושן. אני מחפשת, זה בטח בסוף, לא? לא, ליד השורה, לא בסוף, אלא במחצית הראשונה. בניחות בגגן שפוט ושן, לא בטוח ששם מדובר על הקץ, אבל קראנו משהו עם הקץ. מה, עם קץ? מה פירוש מה עם קץ? לא, אני שואלת, אם זה משהו שקשור לקץ? שמעתי נכון? זה מה שאני אומר, ניחות מאוד גהרת נכבידי קץ. שמעו אותי כמו חתול שומע. היה איזו שורה בדברים שקראנו, אבל אני לא נזכר איפה בטקסטים. אני מחפשת, אני מנסה לעבור ככה מהר על הטקסט, אבל... יכול להיות שלא נמצא. זה צריך להיות ליד שפוט ושן. טוב, בכל אופן, חבל על הזמן, בכל אופן, נדמה לי שיש פה איזה הד לטקסט ספרותי אחר. שורה הבאה. אוקיי, שנייה. רגע, רק שנייה אחת, אני צריכה לשתף שוב. כן, בסדר. לא, החלון הזה נסגר רק רגע אחד. עד שתמצאי, אני פתאום חושב עכשיו שלעשות סרט מצויר מהפרודיה הזאת יכול להיות מאוד משעשע. אוקיי, מצאתי בינתיים. כן. אז und mein Gebet ist ausgelacht. תרגום. והבקשה שלי היא נענתה בזלזול, בצחוק. נכון, וזה גם רומז לנוסלץ תבוא. הלאה. Du weißt, ihr unglückliche weißt, unglückliche... לא, תמשיכי לקרוא, כי זה... Ihr wollt nicht folgen, was man heißt, und wollt nur in zu Lehuches gehen, du weißt, der Sof wird sein nicht sein. טוב, שורה. du weißt, אז תדעו, אתם האומללים, תדעו, אומללים, תדעו, ihr wollt nicht folgen, was man heißt, אתם לא רוצים לציית למה שאומרים, und wollt nur in צלהוכס גיין, אתם רוצים... צלהוכס גיין. צלהוכס, אצלנו אמרו צלהוכס. באמת? זה לא שמעתי הפעם. אצלנו אמרו אויף צלהוכס. אויף צלהוכס. מעניין מאוד. אתם רוצים רק להכעיס, להכעיס אנשים, tu
טובייסט, רגע, אני רוצה לשאול את יאיר. יאיר, ביידיש האקטיבית שלך, הפסיבית, אויף צלוחס, אתה מכיר ביטוי כזה? בטח. אויף צלוחס. אויף צלוחס היו אומרים. צלוחס. הנה, אותו דבר כמו אצלנו, יאיר. כן. יש לנו פה, כן, כמה דיאלקטים. אוקיי. טובייסט, דר סוף וזיין אישט שיין. אז תדעו שהסוף לא יהיה יפה. כן, ויש פה איזה הדהוד לדוסלץ תיבות במילים אחרות, קהל אחר וכולי. כמה זמן יש לנו? כן, יש לנו עוד 7 דקות. בלה, כמה נשאר עד לסוף? אני רוצה לסוף הבית יש עוד 5 שורות. לא, לסוף הטקסט. אבל אז יש עוד עמוד 86, 88, 90. 90 יש רק בית אחד. הרבה. עסק ארוך. כן. טוב, בינתיים אנחנו נהנים, לא מתלוננים. אני מאוד מקווה, אני מאוד נהנה. כן. אף אחד שקראתי את זה, אתה כבר לא יודע כמה פעמים. we are saying when I am reading this and translated this text of the תיאטרון, פרודיה זה כמו the אנשים is doing, we in Warsaw, the people, the author of the text, when was described such a situation, always they said they came provincia to Warsaw. את רוצה להגיד, אם אני מבין מה שאת אומרת, שהקהל בוורשה היה מהפרובינציה? No, if this will be the description, for example, in Warsaw, the author of text can is this description of the behavior of the provincia, Jewish provincia, or doesn't matter what about provincia who came to Teatron in Warsaw, they don't know how to behave to the end, in the end. Okay. אז אנה אומרת פה דבר מאוד מעניין, שיכול להיות שהיא צודקת, אבל אני לא בטוח. מה שאנה אומרת, זה שדר טונקלר מתאר בלגן כזה, בחוסר כבוד לאולם התיאטרון, היא אומרת, אם אני מבין מה שאנה טוענת, שזה בגלל שהוא מתאר, דר טונקלר, קהל בוורשה שאיננו מוורשה, אלא שאלה יהודים שבאים מהפרובינציה מסביב לוורשה, שהם פחות תרבותיים. זה מה שאת אומרת, אנה? There was just the ironia. It's not then always the provincia, but there was like the Warsaw, the Jewish always was saying if somebody behaved wrong, they said, oh, they came from provincia, they don't know how... הבנתי. אז מה שאנה אומרת, זה שהפרודיה הזאת בפיו של דר טונקלר, כן? מזכירה לנו שכאשר דר טונקלר כתב את זה, והוא מתאר פה ללא ספק ראשית המאה ה-20, ובראשית המאה ה-20, רבותיי, עוד לא היו כל כך הרבה יהודים בוורשה, אלא התחילו להגיע, זה מה שאנה אומרת מזכיר לי, שבראשית המאה ה-20, פרופסור שמרוק פעם כתב מאמר, כיצד נוצרה החברה היהודית בוורשה. בוורשה, עד מלחמת העולם הראשונה, התחילו רק לזרום יהודים מהפרובינציה, כי קודם לא היו יהודים כל כך בוורשה. ולכן אנה אומרת פה דבר מאוד מעניין וחשוב. מדובר פה באוכלוסייה in the making, באוכלוסייה של ורשה שצומחת לאט לאט על בסיס היהודים מהפרובינציה. ואלה שבאים בראשית המאה ה-20 להתיישב בוורשה, הם מביאים
את ההרגלים שלהם מהפרובינציה. אני חושב שאמר דבר היסטורי מאוד חשוב. כי אנחנו אומרים ורשה, אנחנו חושבים על ורשה של שנות ה-30 ו-40. לא, טרטונקלר מדבר באמת על האוכלוסייה הפרובינציאלית שלאט לאט באה לגור בוורשה. באותם שנים הם זורמים לאט לאט. ויש אם ככה תעודה היסטורית נוספת, שטרטונקלר מתאר לנו איך נראה הזרם של היהודים שמאכלסים את ורשה בראשית המאה, כאשר ורשה עוד לא הייתה עיר עם הרבה יהודים. נכון, אנה? כן, נכון, בטח. אז תודה רבה. את הזכרת לי דבר שלא שמתי לב. אבל כשאני זוכר את המאמר שפרופסור שמרו כתב, והוא אמר, הרי ורשה נבנתה מיהודים שבאו מהפרובינציה בראשית המאה. כן, נכון. טוב, אני חושב שכאן אנחנו עם הנימה הזאת נסיים היום. היום זה יום שני. ביום רביעי אני לא מבטיח, אבל אשלח לכם את AYL, Animated Yiddish Literature, שכתבתי באנגלית. אני רוצה את דעתכם על מה שכתבתי, כי אני הסתמכתי הרבה על מה שאנחנו עושים פה בזום. כן, אני רק מודיע שביום רביעי אני לא אשתתף בשיעור. אוקיי, אז אני אקח את זה בחשבון, ואני אדבר עם שלמה קודם, כדי שנוכל להמשיך. אז תודה רבה ולהתראות. תודה רבה. ביי. תודה לך. ביי ביי ביי.